כשהגעתי לפה ב-1973, המושג בולען לא היה לזה שום קשר לים המלח. לקח לי די הרבה זמן לשכנע אנשים שכנראה זאת הולכת להיות תופעה לכל אורך חוף ים המלח. השקיעו בו הרבה מאוד בפרויקטים של תיירות, השקיעו בחקלאות, ופתאום בא מישהו ואומר, רבותיי, תנטשו, אין, החוף כולו התמלא בבולענים וכו' וכו'. זה לא היה דבר פופולרי. כינו אותי הנביא ירמיהו. אני הגעתי לעין גדי ב-1973. אמרו לי, תהיה פה כמה חודשים, תארגן את העניינים, והנה אני פה. אני די רגיל לצאת לבד לשטח, גם מגיל מאוד צעיר. זאת הטעינה החיובית ביותר שבן אדם יכול לטעון את עצמו, זה להיות לבד בטבע. ובמדבר יש לזה עוד העצמה, במדבר זה עוד הרבה יותר חזק. זה כאילו העולם שמסביבך מדבר אליך, מסביר לך מהו. היא חוויה חזקה מאוד. ב-1980 בדקנו צילומי אוויר לאחור, עוד לא נראה שום בולען בשטח. 1980. ב-85, 6 או 7, משהו כזה, הופיע הבולען הראשון. היום יש לנו למעלה מ-6,000 בולענים לכל אורך ים המלח. בשנות ה-80, סוף שנות ה-80, דווח על בולען ראשון. ואז היה ויכוח על הפרשנות, זאת אומרת, החוקרים שעבדו שם בדרום, טענו שזה יהיה דבר שמוגבל לדרום. ואני חשבתי שזה יהיה דבר שירוץ לכל אורך החוף עם הזמן. מטבע הדברים, נגיד, לא אהבו את האמירה הזאת שלי, שזה ילך לכל אורך חופי ים המלח. הם קראו לזה נבואות שחורות, כינו אותי הנביא ירמיהו, שהיה מטריע בשער וחוזה שחורות ומאיים, וזה הדימוי שיצרו לי פה. היה לי מאוד קשה עם זה בשנים הראשונות. למרות שככה ניסו ללחוץ אליי לא לפרסם ולא לכתוב ולא להתעסק עם זה, אני המשכתי להתעסק עם זה, המשכתי להתרוצץ על חופי ים המלח וראיתי את ניצני התופעה בכל מקום. פשוט הייתי סורק את השטח ומנסה לאתר בולענים חדשים. כשהייתי מאתר בולען, הייתי מעלה אותו על מפה, מודד את המידות שלו, מתעד בצילום בדרך כלל, ומנסה לגזור איזו תובנה מהפיזור שלהם בשטח, לנסות לפתח תחזיות איפה יופיע הבא וכל מיני דברים כאלה. ככה לבד, תקופה די ארוכה, ככה לבד. בולען ששחקתי בתיעוד שלו, הבולען עם פתח לא גדול, הוא פתאום התרחב מאוד ובלע אותי. אני לא זוכר יותר מדי, אני רק זוכר שהייתי באיזושהי פאניקה כזאת של איך לצאת מהמפולת הזאת. אתה לא רואה שום דבר, וממש רעדתי מפחד, התרגשות, לא יודע איך לקרוא לזה.
אבל כמו שבאותו מקום שבו ישבתי למעלה מ-12 שעות בלי לזוז, אז עשיתי פעולות מדידה, צילמתי כל מיני דברים. בעצם תיעדתי את הבור, כל מה שיכולתי. אז יש בולען אחד שמתועד מבפנים. איך פני שטח יכולים לקרוס? חייב שיהיה להם מקום כדי ליפול אליו. זה יכול להיות חלל גדול, זה יכול להיות חלל קטן שמתפתח לאט, אבל ברור שהופעה של הבולען מחייבת גירעון בנפח בתת הקרקע. כל זמן שמי התאום היו גבוהים, כי ים המלח היה גבוה, הכל היה מעל המלח, לא קרה שום דבר. אבל היות שמפלס ים המלח יורד, מי התהום בתת הקרקע משנים את מקומם, הם גם כן מעמיקים. מי התהום הגיעו למקום שיש בו שכבת מלח, ואז המלח הזה חווה המסע, וכך נגרם גירעון בנפח בתת הקרקע. מה שהפגיש את שני הגורמים האלה, את המים עם המלח, זה היה ירידת המפלס. בתקופה הטבעית, מפלס ים המלח היה כמו בורסה נורמלית. יש עליות ויש ירידות. היום זה יורדים בלבד. האדם היום גורע ממה שנכנס לים המלח, חלק גדול מאוד מהמים שלו, וקחו את הירדן מים המלח, הספק העיקרי. האדם לא עושה חשבונות לטווח ארוך, הוא צריך את המים, הוא רוצה אותם מיד. עכשיו, האדם לא רק רוצה מים לקיום שלו, הוא גם רוצה לרווחתו. אז צריכת המים כל הזמן עולה ועולה ועולה ועולה. לעומת זה, המקורות לא מתחדשים. הנושא האקולוגי הוא מאיים לא פחות מהבולענים. בצפון מערב ים המלח יש כמה קבוצות של מעיינות שמזינים כתמי ירק מאוד גדולים, וחיים שם יצורים שאתה לא מוצא אותם על פני הגלובוס. כל סתיו וכל אביב עוברות מעלינו מיליארדים של ציפורים. בעקבות הירידה של המפלס, כל המערכת האקולוגית של המעיינות האלה היא תחת איום של הכחדה. תגובת השרשרת האקולוגית יכולה בסופו של דבר להיות הרסנית. אז מבחינה מדעית זה מאוד מאוד חשוב, אבל אקולוגיה זה לא רק מדע, אקולוגיה יש גם הרבה מאוד פרקטיקה, כי ברגע שהתנאים האקולוגיים נעשים קשים, בסופו של דבר האדם יסבול ממנו. אתה לא רואה פה שום אמביציה, שום רצון אמיתי של מקבלי החלטות לפתור את הבעיות. הכל זה ברמה של הכרזות, לא יותר מזה. וזה מטריד מפני שאם אין עבודה, אז אין גם אופק. אני בן 77, עוד חודשיים. אני עובד פחות ממה שעבדתי לפני שנה, שנתיים, שלוש בטח, אבל אני עדיין מוטרד, נגיד ככה, לא הגעתי למנוחה ולנחלה. החיבור שלי למקום הזה, לסביבה הזאת, לנופים האלה, זה התחום, זה התחום שממנו אני ניזון. בכל מובן, גם רוחני וגם פיזי. אז אני מרגיש במובן זה, אבל במובן החיובי, שנפלתי לתוך בור, וזה לא יעזור אם אני רוצה לצאת ממנו, אני לא יכול לצאת ממנו יותר. הפחד שלי שאני אאלץ לצאת מפה. יש באיזשהו מקום פחד כזה. יש לו את המקום שלו, אבל הוא לא משתלט.